הסתובבתי הרבה עם מצלמה. הייתי בצוות תיעוד של היישוב. צילמתי את כל מה שקורה. זה אולי גם היה סוג של התמודדות, שהיה לי גם קל איתה. עמדתי כל הזמן מאחורי המצלמה, וצילמתי וצילמתי וצילמתי. חלק מהדברים צילמתי את היישוב, את המקומות שאנחנו הולכים בהם יום-יום. היה זה פעם אחת שאפילו עליתי על טוסטוס, של איזה אחד מהאנשים, תפסתי את המצלמה. יש לי המון חומר שלא פתחתי אותו, שלא היה לי מקום בנפש לפתוח אותו בכלל. אני זוכר שהיה איזה קטע פתאום בנצר. אנשים עלו על הגגות ורצנו שם מקטיף, על הגדר של קטיף, בשביל לראות אותם, לצלם אותם, לראות את המאבק שיש שם. צילמתי את הכיכר הרבה. בעצם נפרדנו, כי קטיף נשארה די אחרונה. נפרדנו מכל האנשים בגוש. אני לא יכול לשכוח את זה שמכוניות מגני טל עוברים, אנשים יוצאים מהמכוניות, מתחבקים. אנשים שבורים, אנחנו שמחים, אנחנו בגוש, אנחנו כולנו שמחים, אבל אנשים באוטו שעוברים גמורים, בוכים, אנחנו שמחים, יש לנו עוד שבת בקטיף לעשות. הלכתי לבית של חברים והלכתי לצלם אותם קצת, ואחר כך הלכנו כולנו לבית הכנסת. ואז הרב קמינצקי שבא להיפרד, הוא היה גמור לגמרי. אנחנו כולנו מקבלים אותו, רואים אותו על הכתפיים, ורוקדים מסביבו. הרואה בעיניים שלו, הוא כבר גמור. זה היה רגע מאוד, מאוד מיוחד, מאוד קשה. בעצם כל היישוב היה שם, היינו בתוך הבית כנסת, והייתה מין תחושה של פרידה כזאת. כשהיה צריך להוציא את הספרי תורה כבר מהארון הקודש, וזהו, כבר נגמר הטקס, ואתה מבין כבר שזה, זהו, אין פה כבר טקס, כאילו, זהו, הולכים. זהו, אני כבר לא אכלתי לצלם, אני הייתי, אמרתי, אני לא יכול, אני פה חלק, אני מרגיש שאני כבר לא יכול לעמוד מאחורה. זהו, זה כבר לא איזה סרט שאני מצלם, אני בפנים. גם אני כבר גם בכיתי. זה היה ממש בכי.